עם הראש הפוך, אז תסתובבו תיגעו באצבעות. אנחנו נעשה מה שאת תרצי, כי זה ריקוד הבוגלו האווירי. תרים את הטלפיים אל הכוכבים, תנהגו אריות, תדרוך כמו דובים. אנחנו נעשה מה שאת תרצי, כי זה ריקוד הבוגלו האווירי. לבוגלו קשה להישאר, אז תשתי הוא גורמת על הטוס כמו קטר בכביש. כשהבוגלו מגיע הוא לא משחרר, רק תרדות את הבוגלו בקצב מסחרר. נענה את הזמנף כל כך נחמד, תוציא את הלשון כמו צפרדעות. אנחנו נעשה את מה שאת תרצי, כי זה ריקוד הבוגלו האווירי. עכשיו הוא כבונגי! בקלקה פיקי פה כדור איי, וקנקה טיקי טקררה איי, שיקה שקמו חמקה ביג'י בום. ככה זה הולך ריקוד הבוגלו. אפשר להפסיק את ריקוד הבוגלו? רק כשאני אגיד בוגלו.